שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה: למה ומה הסיבה שכדי שהאדם יהיה מאושר באמת, לשם כך הוא באמת צריך לרצות להיות מאושר באמת? למה? זאת אומרת, אני יותר מפעם אחת אמרתי שמי שרוצה להיות מאושר באמת, זה תלוי אך ורק בדבר אחד: האם אתה באמת רוצה להיות מאושר באמת? האם אתה באמת רוצה להיות מאושר בשלמות? כן או לא. אם אתה באמת רוצה להיות מאושר באמת, אתה תהיה מאושר באמת באותו רגע שבו אתה רוצה להיות מאושר באמת. אבל אם אתה לא באמת רוצה להיות מאושר באמת, אז ממילא לא תהיה מאושר באמת. שואלים את הבן אדם, אתה רוצה להיכנס לגן עדן? בא לך להיות מאושר באמת? תחליט, יש לך בחירה, אתה יכול לבחור להיות בגן עדן, יכול לבחור להיות בגיהנום, לא מכריחים אף אחד להיכנס לגן עדן. ועכשיו השאלה נשאלת היא, למה באמת האדם צריך להגיע לרצון אמיתי להיות בגן עדן? למה? למה הוא לא יכול להגיד, כמו שבחיים אני יכול להגיד אני רוצה גם את זה וגם את זה, ואני אשיג גם את זה וגם את זה, ואני לא צריך לוותר על הכל תמורת דבר אחד. למה? תמורת דבר אחר. למה? מה הדגש של העניין של הרצון האמיתי להיכנס לגן עדן? מה הדגש? והתשובה לשאלה הזאת היא תלויה בהבנה מה זה גן עדן. גן עדן פירושו שהאדם מבין שהכל אחד. מה זאת אומרת שהכל אחד? שהאדם מצליח לחוות את הטוב ואת הרע כדבר אחד. זה נקרא גן עדן. שהאדם לא רואה שני דברים נפרדים, אומר זה טוב וזה רע, ואף על פי כן מבין בתוך תוכו שזה אחד, שלמרות שזה טוב ולמרות שזה רע, אף על פי כן זה אחד ממש. זה נקרא גן עדן. למה זה נקרא גן עדן? כי זאת השלמות. השלמות זה המקום שיש בו את הכל. יש בו גם את ההפכים של הטוב ושל הרע, אבל יש בו גם את השלמות שאתה יודע שזה אחד. זאת אומרת, זה גם נפרדות וגם אחדות בו זמנית. זה נקרא שלמות. עכשיו, בן אדם יכול או להיות בגיהנום או להיות בגן עדן. בגן עדן עצמו יש מדורים בעוצמה הרגשית. בגיהנום עצמו יש מדורים בעוצמה הרגשית, אבל אתה או שאתה נמצא בגן עדן או שאתה נמצא בגן עדן. אתה לא יכול להיות גם בגיהנום וגם בגן עדן. זה לא אפשרי. אתה תחליט איפה אתה נמצא, פה או פה. עכשיו, העניין הוא שבן אדם בבת אחת לא יכול לחשוב על שתי מחשבות. זאת אומרת, בן אדם לא יכול לחשוב בבת אחת גם על משהו מסוים וגם על ההפך שלו. עכשיו, הרעיון הוא שבגן עדן תפיסת המציאות שונה מתפיסת המציאות בגיהנום. מה זאת אומרת? בגיהנום אנשים אומרים זה טוב וזה רע. בגן עדן אנשים אומרים זה טוב וזה רע, אבל אף על פי כן שניהם אחד. זה ההבדל בין גן עדן לגיהנום. בגיהנום אנשים אומרים זה ימינה זה שמאלה, זה לפני זה אחרי. בגן עדן אנשים אומרים זה ימינה וזה שמאלה, אבל זה אותו מקום, זה לפני וזה אחרי, אבל זה באותו זמן. זה ההבדל בין גן עדן לגיהנום. עכשיו העניין הוא פשוט, מי שרוצה להיכנס לגן עדן, כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד לעצמו, מעכשיו גם הטוב וגם הרע הם אחד. זאת אומרת, הם טוב ורע, אבל אף על פי כן הם אחד. ובזה תלוי האם אתה בגן עדן או בגיהנום. כי אם הטוב והרע הם אחד, אז אתה בגן עדן. ואם הטוב והרע הם נפרדים, אז רע לך כשרע לך, אבל אתה תמיד תרצה יותר טוב, ותמיד תרצה לא להרגיש פחות טוב. והעניין הוא די פשוט. זאת אומרת, כדי שהאדם יביא את עצמו למצב שבו הוא יגיד על הטוב ועל הרע שהם אחד, לשם כך, כל מה שהוא צריך לעשות, זה דבר מאוד פשוט. לרצות להגיד על שניהם שהם אחד. להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה ולהגיד זה אחד. כל מה שאתה צריך כדי לחוות שהימין והשמאל הם אחד, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? איך אני יכול להסתכל ימינה ושמאלה ולהרגיש שזה אותו דבר? איך אני יכול להרגיש לטוב ורע? אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואף על פי כן להגיד לו, שניהם טובים לי באותו מידה, למרות שזה אני רוצה ולמרות שזה אני לא רוצה, שניהם טובים לי באותו מידה, איך אני יכול לעשות כזה דבר? תשובה? על ידי שתגיד לעצמך, פשוט תבחר, יש לאדם בחירה חופשית, לבחור להיות בגן עדן. אתה יכול לבחור להגיד, אני רוצה את שניהם באותו מידה. עכשיו, אבל אתה צריך לרצות את זה באמת. עכשיו, מה העניין? העניין הוא די פשוט. כל זמן שהאדם מוכן להתפשר על לסבול, דהיינו, כל זמן שהאדם מוכן להמשיך לסבול, ולהגיד זה טוב וזה רע, הוא ימשיך לסבול, כי הוא לא רוצה להגיד שניהם טובים. אם האדם באמת, בצורה מוחלטת, לא ירצה לסבול, בכל מחיר, אם האדם מגיע למצב שהוא אומר, אני בכל מחיר לא רוצה לסבול, לא משנה מה,
אני מוכן להשתגע תמורת זה, מוכן לא להיות קיים תמורת זה, מוכן למות בשביל זה, לא משנה, אבל בשום מחיר אני לא מוכן לסבול. אם האדם מגיע למצב כזה שהוא מוכן לוותר על הכל, העיקר לא לסבול, כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד, אוקיי, מעכשיו, כל מה שקורה לי במציאות מבחינתי זה אחד. אני מסתכל ימין, אני מסתכל שמאל, אומר לעצמי, מסתכל על אותו דבר. קורה לי טוב, קורה לי רע, אני אומר לעצמי, שניהם טובים באותו מידה. זה כל מה שצריך לעשות, לא שום דבר מעבר. העניין הוא שבן אדם בשביל זה צריך באמת לרצות להרגיש את זה. כי כל זמן שאתה לא באמת רוצה להרגיש טוב מוחלט, אתה תמיד תמשיך להגיד זה טוב וזה רע, זה טוב וזה רע. כי האדם רגיל, האדם פשוט הרגיל אותו להגיד זה טוב וזה רע. ילד קטן שהוא נולד, הוא עדיין לא יודע לעשות את ההפרדה של הטוב ושל הרע. הוא עדיין לא יודע להגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. הוא עדיין לא רצון מוגדר. הוא עוד לא יודע להגיד זה טוב לי וזה רע לי, זה השאיפה שלי, זה מה שאני, שאני אהיה גדול, אני רוצה להיות ככה וככה. עוד אין לו את השאיפות האלה, עוד אין לו את הטוב ואת הרע, עוד אין לו את הדמיונות. וכשאדם מתבגר, אז מרגילים אותו, זה טוב וזה רע, מה אתה רוצה? תחליט מה אתה רוצה, מה אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול, תחליט מה אתה רוצה. וככה משרישים בבן אדם את הנפרדות, את ההבנה שאם הוא יהיה גדול והוא יעשה את זה משהו, אז הוא יהיה מאושר, שהוא חייב להחליט מה הוא יהיה שהוא יהיה גדול. משרישים בבן אדם את כל השיגונות האלה, והאדם פשוט יש לו בחירה חופשית, האדם יכול לבחור, האם אני רוצה להמשיך לחשוב בצורה הרגילה שזה טוב וזה רע, או שאני מחליט ששניהם טובים באותו מידה. עכשיו, למה בן אדם באמת צריך לרצות את זה? כי יש פה לכאורה דבר מפחיד. בן אדם מרגע, אבל אם אני אגיד ששניהם טובים באותו מידה, אולי אני אשתגע, אולי אני אמות, אולי יקרה לי ככה, אולי יקרה לי ככה. אבל, אם אתה מפחד, זה אומר שאתה לא באמת רוצה להרגיש טוב. כי אם אתה תגיד על אמת, מעכשיו ואילך, כל מה שקורה לי זה טוב באותו מידה, ממילא זה כבר לא משנה אם תשתגע, זה כבר לא משנה מה יקרה לך, כי בכל מקרה הכל טוב באותו מידה. אבל כל זמן שאתה אומר, כן, אני מאוד רוצה להרגיש טוב, אבל בתנאי ש... או, אני מאוד רוצה להרגיש טוב, אבל אני רוצה שתבטיחו לי שמשהו מסוים, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להרגיש טוב. כי אם באמת היית רוצה להרגיש טוב, היית אומר, אני מוכן להרגיש טוב ולא משנה מה יהיה. מה שיהיה יהיה, לא ענייני מה שיהיה, מבחינתי כל מה שיקרה טוב לי באותו מידה. והנושא הוא פשוט, כל זמן שהאדם לא באמת ובתמים ובשלמות מוחלטת רוצה להרגיש טוב באמת, הוא תמיד יהיה לו כל מיני שיקולים. אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל אני גם רוצה את זה ואת זה. אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל אני גם רוצה את זה ואת זה. ואז אתה לא יכול, כי אתה צריך להחליט. מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיד שהכל טוב? או אתה רוצה להגיד זה טוב וזה רע פשוט, תבחר. עכשיו אני אומר, כן, אבל אני מפחד להגיד שהכל טוב, כי אם אני אגיד שהכל טוב, מה יקרה ומה יהיה, וכו' וכו'. שאלות, שאלות משאלות שונות, זה לא משנה. אבל הנושא הוא פשוט. כי אם אתה מפחד להגיד שהכל טוב, זה אומר שאתה לא באמת רוצה להרגיש הכל טוב. כי אם באמת היית רוצה להרגיש טוב, אין דבר כזה מפחד. מפחד ממי? מפחד ממה? אתה כל כך רוצה להרגיש טוב, שאתה אומר, בכל מחיר אני רוצה להרגיש טוב, ולכן אני אגיד ששניהם טובים בכל מחיר, בכל עלות, ולא משנה מה יקרה, אני אגיד ששניהם טובים בכל מחיר. אבל אם אתה אומר, לא, אני מאוד רוצה להגיד שהכל טוב, אבל יש לזה מחיר, בתנאי ש... ככה וככה, בתנאי ש... ככה וככה, זה סימן שאתה לא באמת רוצה, ולכן תמשיך להישאר בגיהנום. לא מכריחים אף אחד ליהנות בגן עדן. כולם כבר נמצאים בגן עדן, אבל לא מכריחים אף אחד ליהנות. בא לך לסבול בגן עדן, גם זה בסדר גמור. בא לך להיות בגן עדן ולהגיד שאתה בגיהנום, גם זה בסדר גמור, אבל תבין. אם אתה רוצה להיות בגן עדן, כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד זה טוב וזה טוב. או תגיד זה רע וזה רע, לא משנה, רק תבין שם אחד. מה שבא לך? בא לך להגיד שהכל רע זה טוב מאוד, בא לך להגיד שהכל טוב זה גם טוב מאוד. רק תבחר משהו ותלך עליו עד הסוף. והכל תלוי בבחירה החופשית של האדם. אם באמת ובתמים תרצה להרגיש טוב, כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד, סיימתי את הסיפור של הטוב והרע, מעכשיו הכל טוב. וכשבאמת, ואם אתה עדיין בתוך תוכחה מזגזג, אתה לא תרגיש טוב. אבל אם באמת תגיד הכל טוב, ובאמת תרצה את זה, ובאמת תגיד הכל טוב, באותו שנייה ממש נכנסת לגן עדן אמיתי. ושיהיה לכולם המשך של יום גן עדן.